עוד מעט נדבר על מיזם אחד שמיועד להילחם בשונאי ישראל. מי שמתעניינים בתכנים אנטישמיים יקבלו פרסומות פרו-ישראליות כל הזמן לתוך המסך שלהם בלי הפסקה. יעני עם האיש שעומד מאחורי הדבר הזה. כבר ממשיכים. אם רציתם לדעת איך אפשר להכניס להם, לשונאי ישראל, לאנטישמים, הנה הדרך. נמצא פה לידינו הדר אשוח. הוא מחזיק במיזם מאוד מאוד מעניין, שבמסגרתו מי שנחשף לתכנים אנטישמיים, הוא מחפש אותם, מקבל בתוך הפרצוף את ההפך. בפרצוף שלך. מה קורה, הדר, בפרצוף שלך? בסדר גמור, מה נשמע? מה קורה? מה שקורה זה ככה. המצב של ההסברה... הוא לא צריך שאלות, את רואה? הוא על הפנים. לא צריך שאלות, כי כולם יודעים. כולם יודעים שהמצב של ההסברה לא משהו. הממשלה מזמן כבר איבדה את הכיוון בנושא הזה, ואנחנו נותרנו לפתח מיזמים אזרחיים. העניין הוא כזה, אנחנו מצליחים להגיע לכל מי שקורא כתבות בעד ישראל, נגד ישראל, הטכנולוגיה שלנו מבוססת על האינטרנט, וכל פעם שאתה נכנס לאתרי חדשות, BBC, CNN, אל-ג'זירה, אבל גם לא רק. נניח שאני שונא אותך, נניח שאני שונא ישראל. אתה לא חייב אפילו לשנוא אותי, מספיק שאתה קורא על ישראל. נניח שנכנסתי ל-CNN, וקראתי כתבה שבה אומרים שחיילי צה"ל עשו ככה וככה, ואז אני מחפש עוד דברים שמדברים על ככה שישראל מבצעת רצח עם. איך אתה פוגע בי? אז אני בעצם יודע לסרוק את האינטרנט, ולהגיד איפה עכשיו מדברים על ישראל, איפה אם עכשיו BBC פרסמו כתבה שהמילה ישראל או צה"ל מופיעה בה, המערכת שלנו מקבלת כזה התראה, ואנחנו יודעים לקנות מדיה, לקנות פרסומת ממש, ולשתול אותה בתוך הכתבה, ולהגיע לכל מי שקורא את הכתבה. עכשיו, האפקט של זה הוא משמעותי, כי אנחנו בתור ישראלים חושבים שהעולם שונא אותנו, ולהגיע לאנטישמים. האמת היא שיש אנטישמים, הרבה מהעולם לא אנטישמים, הרבה מהעולם פשוט לא יודע. האויבים שלנו עשו בשכל, והם בנו חומה, ממש שריון, שאנחנו לא יכולים לחדור אליו. ולכן תופתעו לדעת שהרבה מאוד מהאנשים בעולם לא בכלל יודעים מה קרה ב7 באוקטובר, ואז הם קוראים כתבה שמדברת על ישראל, אנחנו דואגים להציג להם גם את הצד הישראלי. אנחנו לא בהכרח נבוא אליהם ולהגיד להם, אתה טועה, אתה טועה, אתה טועה, אנחנו נגיד להם, בזמן שאתה קורא את זה, המשפחת ביבס עדיין בשבי, בזמן שאתה קורא את זה ושומע שיש רצח עם בעזה, תראה תמונה של נתונים של האוכלוסייה בעזה עולה ועולה. זה מה שאנחנו עושים. אתה בעצם אומר שמה שצריך להיות לנגד עינינו, זה לאו דווקא לנסות לשכנע את מי שנגדנו, אלא דווקא להגיע לאלו שלא מספיק יודעים. בוודאות. תפוצה. בוודאות, אנחנו מתעסקים בלשכנע מיליונים ברשתות חברתיות, אתה יודעת, Stand With Us, ארגון ההסברה שהישראלים מכירים, והוא הכי גדול בתחום, יש לו 1.3 מיליון עוקבים, רובם ישראלים, או אמריקאים יהודים, כל פוסט שלו, הפוסטים הכי טובים מגיעים לאולי 800,000 חשיפות. זה לשכנע את המשוכנעים. זה לשכנע את המשוכנעים. בצד שני יש לך מאות מיליונים שבכלל נחשפו לתוכן ישראלי. עכשיו הם קוראים אתרי חדשות, הם נמצאים באינטרנט, וכל מה שהם שומעים זה נרטיב מאוד ברור. עכשיו, בשביל להגיע אליהם, אנחנו בעצם קונים את הפרסומות האלה, והגענו ל100 מיליון כבר, מתחילת המלחמה. מה זאת אומרת, 100 מיליון מה? 100 מיליון פרסומות ששתלנו. וואו. זאת אומרת, לכמה אנשים הגעתם? אז זה תלוי, למשל בדרום אפריקה עשינו קמפיין שהגענו ל10 מיליון אנשים, והגענו לשם 30 מיליון פעמים. עכשיו, בחלק מהקמפיין הפצנו תכנים של Stand With Us, הפצנו תכנים של הממשלה, ונתנו לאנשים להגיב אם הם אוהבים או לא אוהבים, וראינו שבסוף הקמפיין הגענו ל71.3% תמיכה. זאת אומרת שהצלחנו להגיע להשפעה גם במדינות שהן אנטישמיות, לא בהכרח בזה שנלחמנו בהם, אלא רק הראינו, תראו, זאת האמת. אבל אני רגע רוצה להבין, זו פרסומת שקופצת, נגיד, אני קוראת, היא קופצת מול העיניים, והמסר עובר גם אם אני לא עכשיו מקליקה עליה, זה ממש נראה לנגד העין. ממש כמו שלט חוצות, שאי אפשר להסיר. מה שאתה מתאר זה לקנות שטח פרטום, זה עולה כסף. זה עולה המון כסף. אנחנו יודעים לקנות את זה, אני אגיד לכם, מעבר לזה עולה כסף, גם אם את תרצי להגיד, אוקיי, אני רוצה לשלם על זה בעצמי, אני עכשיו פונה לגוגל, אני רוצה לפרסם בגוגל, לא ייתנו לך. למה? כי זה תוכן בעד ישראל, גם בפייסבוק, הם חוסמים את זה. אי אפשר לעשות את זה. אנחנו, הטכנולוגיה שלנו, כיפת ברזל דיגיטלית, מצאנו דרך לעקוף את החסימה הזאת ולפרסם מסרים פרו-ישראלים, גם במקומות שבהם הם נחסמים, אפילו באל-ג'זירה. עכשיו, נכון, זה עולה כסף, ושואלים אותי ישר, אז רגע, למה הממשלה לא מממנת את זה? הממשלה תמכה בנו בהתחלה. מתי שהם יודעו, תקשיבו, נגמרנו התקציב לפרויקטים של הסברה. ואין מה לעשות, אין כסף עכשיו לדבר הזה. אין כסף עכשיו, אז עזוב, תקציבים של מיליארדים שתקועים, אז אנחנו, אתה מבין, אז עלינו זה נופל. האזרחים שואלים, למה אני צריך לממן זה? יש לנו מאות תומכים שכל הזמן שואלים, למה אני ולא הממשלה? ואני כל הזמן אומר להם, תקשיבו, הממשלה נכשלה בהסברה עוד הרבה לפני שהמלחמה התחילה. אנחנו לא צריכים עדיף שישארו בשלהם, ראינו מה קורה שהם מנסים לעשות הסברה. הכוח דווקא אצלנו, אנחנו מאפשרים לכל אחד שמשתמש בפלטפורמה שלנו,
להכין את המסר שלו, לשלוט בו, להחליט איפה הוא יופץ, ולעשות הסברה ולהפיץ את האמת הישראלית כמו שהוא חושב. הדר, תודה שבאת לאולפן שלנו. כיפת ברזל הישראלית? תודה רבה. כך זה נקרא? כן, כיפת ברזל דיגיטלית. כיפת ברזל דיגיטלית. מגניב. הערב משודר